ועכשיו בסדרה של מפגשים, סדרה של שיחות עם ברוך ברלינר. שלום לך ברוך. שלום וברכה. כמו בסרט אהבה ומתח, עצרנו בשנייה הזאת, שהיא חלק ממה שהשיק את סדרת השירים, סדרת הכתיבה וסדרת הספרים בעברית, שהם שירי אהבה לזוגתך. ובאותו ערב שבו אתה מבין שהחיים שלך עוברים מטמורפוזה, מה היה הרגע הבלתי נשכח באותו ערב? הדמות הבלתי נשכחת שנכנסה לחיי ודומיננטית מאז, זאת אשתי רוחמה. אבל היה דבר שהיה מאוד טיפוסי לה ולי, ונשאר עד היום כך. על מה דיברנו, מה היה הנושא הראשי? אני התחלתי לספר לה את כל הבעיות שיש לי, בעיות רפואיות, בעיות אחרות. הייתי במצב של גרוש עם 4 ילדים קטנים, התנפחו בעיות. אני דיברתי עליהם הרבה, כי רציתי שמהרגע, כמעט לפני ראשון, תדע על מה היא הולכת. סליחה. אין שום בעיה, אנחנו ככה בסדרה של שיחות, אני אאמר שאולי זו... לא. אז נשים את הטלפון בכבוי, והתחלת לדבר על הבעיות, התחלת לדבר על הקשיים, התחלת לדבר על האתגרים שהחיים שלך נמצאים בפתחם. וכשאתה מדבר על הדברים הללו, מהצד השני, אתה מרגיש שהלב של בת הזוג מתרחב והיא מתחברת, או שלהפך, יש איזה ככה איזושהי תחושה של וואו. אני דיברתי בתקווה שהיא תתחבר אליי ושהיא תקנה הכל ותבלה הכל. והיא עלתה עוד על עצמה ועל הציפיות שלי. לא נבהלה. היא אמרה שהיא תשמח מאוד לעזור לי בכל הבעיות. ואם יש לי בריאותיות, היא גם תעמוד לצידי ואני אהיה בריא. ככה. ככה. זאת אומרת, הרגע הבלתי נשכח היה הרגע שמצאת פרטנרית שיכולת להניח ולפרוק את שעל ליבך. מהרגע הראשון. עוד ממש לפני שהכרתם. ולא רק אני, היא התחילה לספר לי בעיות שלה. ואני שמחתי מאוד להיות פרטנר שלה ולעמוד לצידה. חשוב, הייתה לי ההיכרות הזאת מהצד השלילי שהפך למאוד חיובי, כדי לדעת מההתחלה עם הלב הפועם שלי, אם בא בחשבון שהיא תהיה אשתי, אם היא תענה לי, דבר שמאוד רציתי מהרגע הראשון. והיא הייתה רווקה, רווקה כמעט בת 40 שנה, והיא הייתה מאוד קריטית, היא דרשה הרבה מבן זוג, וזאת הייתה הסיבה שהיא נשארה רווקה. למה הכוונה דרשה הרבה מבן זוג? למה אתה מתכוון? היא רצתה בן זוג שעומד בכל, לצידה ומאחוריה, בן זוג שיודע לפתור בעיות, שגם אינטלקטואלי, היא אישה מאוד חכמה, ואני מתאר לעצמי ומשער עד היום שהיא רוצה מישהו ש... חי איתה בגובה עיניים. והתובנה שלך מתוך הרגע הזה, השיא של הערב הזה, לזוגות שיעיינו בסוף השירים, שיקראו אותם, שיראו את ספרי השירה המיוחדים ושירי האהבה, התובנה בעצם אומרת מה?
גילוי לב לפני הכל, יכולת הכלה לפני הכל, קודם כל הרצון לתת לפני הרצון לקבל. מה אתה ככה יכול להנחיל לעוד זוגות שרוצים לזקק תובנה? הדבר הגדול בערב הזה, היא הייתה אישה עם יכולת נתינה ורצון נתינה, נתינה עצומים. ואני רציתי ללמד אותה והצלחתי בערב הראשון גם לקבל. והיא נענתה לי גם בזה. אני רציתי הדדיות מוחלטת וגיליתי שם שזה בדיוק מה שהיא גם רצתה. עד כדי כך שלמדתי שבועות יותר מאוחר מאימא שלה שהייתה באותו ערב בבית חולים ורוחמה ביקרה אותה למחרת בבוקר והאימא חסרת תקווה כבר שאלה, נו את פגשת אתמול בערב בחור חדש? רוחמה אמרה כן, ואיך הוא היה? ורוחמה ענתה מאוד בקצרה, זהו זה. ברוך ברלינר, עם הפואנטה הזאת שפתחה צוהר לעשרות, מאות ואלפים של מילים, של אהבה, של שירים, של ספרים, אני רוצה להגיד לך המון תודה לך. תודה לך. על המפגש הזה. ברוך ברלינר, תודה רבה. כל טוב, תודה.